משתפת אתכם בסיפור ממש טרי מהקליניקה שלי. מטופלת שאני עוקבת אחריה כבר הרבה זמן, אחרי האורח חיים בריא שלה, ותזונה נכונה, עם הרבה בעיות עיכוליות, מתקשרת אליי ואומרת לי, תקשיבי, אני עושה כל מה שאת אומרת, אבל יש כאן בעיה. אני לא מצליחה לישון טוב, אני כל הזמן מתעוררת, מתהפכת, משהו מפריע לי. מה מסתבר? המטופלת הזו אוכלת ממש צמוד לשינה, היא מסיימת לאכול ונכנסת למיטה. עכשיו אנחנו לא יכולים לצפות שכאשר אנחנו ניכנס למיטה מיד אחרי האוכל, כל הגוף ייכנס לתרדמת. זה לא קורה. מה שאנחנו צריכים לעשות זה לאכול בערך שעתיים אחרי להיכנס לישון. חייבים את ההמתנה הזאת. המעי לוקח לו זמן לעכל את האוכל. הוא עובד קשה והוא לא יכול לנוח כשאנחנו רוצים לנוח. אז אנחנו חייבים לעשות את ההפרדה הזו. דרך אגב, לגבי ילדים יכולים ללכת לישון גם שעה אחרי האוכל. מערכת העיכול אצלם עובדת הרבה יותר מהר והיא יותר יעילה. אז נסו את זה ותיווכחו, השינה שלכם תהיה הרבה יותר טובה.